יופי, אני רואה פה איזשהו חבר'ה צעירים וחבר'ה, וואי, מלא אנשים יפים יש פה היום, אני רואה פה זוג מואב, מי הכי קטן פה, אני רואה פה ילדים קטנים, בני כמה אתם אחים? 12. לא, נכון, אחותי, את בת 12? לא קרה, את בת 13, סליחה, וואו, את גדולה. בגלל זה השפם בר מצווה? סתם, לא רואה כלום, אין לה שפם בר מצווה, זה זקן צרפתית, סתם. רחוקה לי. מי אחראי אליכם? האם אתם חוזרים הביתה היום עם איש אחראי? יש מבוגר אחראי פה לכל הקונספט הזה? שני מפגרים, נכון? זה שני מפגרים שימשון לבב, בני וסלע, מרכיבים אנס אחד. אני בני, אתה סלע. לא, אתה סלע ואני בני. אני בני ואתה סלע. לא, אתה סלע ואני בני. אתם אחראים על הילדים האלה? מה מצאתם? אתם שלא לקחתם לחתול והכלב לעשות קוק מבטן של חצמני? מה אתה מבין? לך לסקס בוטיק, לך תתפרע, מה אתה עושה? מה אתה משוגע? ילדים ל-12 ראו פה הופעות ש... סטנדאפ, תראה... מה אני אעשה איתכם? איך אנחנו נצחיק אתכם? אולי נעשה לכם קצת... אולי נשאיר לכם... הוא חי לו שם בתוך אננס, בוב, ספור! את גדולה מדי לשיר הזה. מה זה? מה, את מפגרת? כן, כן. איזה, בגלל שאתה מתחיל את השיר, אני לא יכול להתאפל, כן, כן. את בת 30 כבר? כן, כן. את כמה עד שאת עושה כן, כן בבורסה? מה יש לך? אתה רוצה להתבגר? איך תכירי חתן? רואים אותה בחופה, הרב אומר, האם לקח אותו לבעלך? כן, כן. רואים בעלה סקווידוויד, אה? הוא כתב. We'll be right back.